אמהות יקרות, אני בטוחה ששמעתם שהנקה זה דבר בריא וטבעי. מטרת הסרטונים היא שהידע יהיה אצלך עם היקרה, בידיים שלך. נתחיל במשפט שאולי שמעת. בהתחלה אין חלב. המשפט הזה ממש לא נכון. חשוב להבין שהתינוק יתנהג על פי המצב בו הוא נמצא. וצריך לאפשר לתינוק את התנאים כדי להגיד לנו מה הוא רוצה. אז השאלה היא איך נכון להחזיק את התינוק להנקה. ככה, ככה, אולי ככה. אוקיי, עכשיו ברצינות. התנוחה צריכה לאפשר לך נוחות ולאפשר לתינוקך להיצמד היטב לשד. טוב, מוכנות? קדימה, בואו נתחיל.